תדעו לכם עכשיו, מה שעוברים העם שלנו זה נקרא חבלי משיח. בתפילה המרכזית צריכה להיות להינצל לחבלי משיח. שמעתם? תשמעו את זה עוד פעם, תפנימו את זה. עכשיו צריך להתפלל הרבה, להינצל מחבלי משיח. וזו התפילה שצריכה להיות לכם יותר מהכל. זה מה שקורה עכשיו בפועל. לא צריך להתבלבל מהתקשורת ומשטויות, סגר, לא סגר, סתם שטויות, הכל בטל ובוטל. כמה שניות יהיה במשיח והכל יהיה כמו היסטוריה. הנקודה שאנחנו לא נתפס בשנייה שיתגלה משיח צדקנו, לא נתפס בחרפה וביזיון. לא נתפס באיזה שטות, באיזה דיבור מיותר, באיזה בטלה, באיזה תעסוקה של שטות. אנחנו צריכים להיות בתקופה הזאת עכשיו, כל שנייה, זהירים מאוד, מאוד מאוד זהירים. שלושה באים בעשר הדעת, משיח, מציאה ועקרב. משיח הראשון. עולם כמנהגו נוהג. זה רץ לכרמו, וזה לגפנו, וזה לפה ולשם, פתאום בום. והנה השם עובר. וזה בדיוק המצב של עכשיו. החבלי לידה הגיעו עד מעל הראש, זהו. התינוק בתעלה כבר מזמן. השאלה מה... זהו, הבנתם. עכשיו זה ממש ממש עבודה של ימים ושעות וזמנים. אף אחד לא נביא ולא בן נביא, לא יודעים כלום. אבל הייסורים שעובר העם שלנו, זה רק דברים של ממש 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 חבלי משיח. זה כבר רבי אליעזר אמר בגמרא, מה יעשה אדם? יעשה בחבלי של משיח, יעסוק בתורה בגמילות, חסדים, אין מה לעשות. עכשיו צריך את מלוך אופניים. מלוך אופניים של נחת, מלוך אופניים של קדושה, של שמחה, של דביקות, כדי שיהיה עילוי וניחות על השכינה הקדושה וכל מה שנעשה. כל דודי נזקה.